שיהיה כאילו... מה אתם שרים לך? מה הבעיה? מה? צריך שאתם רוצים? מה? ואז עושים כזה ועשו לחיים או משהו שוב, ואז אתה יוצא השם כזה. יכול להיות כזה, כל קטע כזה שיש מוזיקה מזרחית כזה ואומרים אני עכשיו עושים משהו כזה. יאללה, לך עכשיו. יאללה. יא בן זונה, מה? יא בן זונה, שרמו אותה פעם אחת. תעוף מפה! בן זונה. יא בן זונה, עוד פעם אחת אתה מתקרב לאזור שלי. זה בחיי, שאני לא אביא לכם כלום. ידעתי ששכחתי משהו. יאללה, יא עצלן, בוא, קום, הולכים לריצה. די, עזוב אותי. מה זה עזוב אותי? קום, בוא, נצא לרוץ קצת. לא יודע מה? יאללה. תגיד, זה היית אתה בשוק? עזוב אחי, זה לא קשור אליך. מה זה לא קשור אליך? אני ראיתי אותך. אומרים לך זה לא קשור אליך, זה לא קשור אליך. מה נהיה, אחי? ריצה עכשיו? לא נראה לי אחי, לא.